במקום בו ניצאת את ההשראה, מתגלה גם דיוק. ובמקום בו מתגלה הדיוק, ניצאת את השראה. ולפעמים, הם הופכים לאחד. אנשי התרבות ואנשי המדע, המחקר והיצירה, כולם מתכנסים בסוף היום אל אותו סימן שאלה. כמה שיניתי? כמה השפעתי? והאם אותרתי חותם? קשת ומפעל הפיס מציגים טקס חלוקת פרסי לנדאו בתחום האומנות והמדע. שישה אנשי מחקר ומדע ושישה אנשי תרבות ויצירה מקבלים תשובה שלא מותירה ספק. בקרוב.